בואו לשחק איתי, אתם השורה הכחולה. OMG, שון, הבחור הכי פופולרי בכל הבית ספר, דיבר איתך רגע? רק שאל אותי שאלה. הבנתי. בכל מקרה, אל תתלהבי יותר מדי. למה? שון לא בדיוק מדבר עם בנות כמוך. חמה. מה? חנונית מוזרה וענייה. סלחתי. והנה אהובה, שון אוהב בנות כמוני. משיע. כמה? מה? מקובלות, שוות, יפות ועשירות. לא כזאת יפה. סליחה? סלחתי. הראשון הציע לי לצאת איתו. זה יותר ממה אי פעם דיברתי. ביי אהובה. אני חושבת שהיא